הנסיך הקטן פרץ בצחוק נחמד שהקנית אותי מאוד. אני דורש שיתייחסו ברצינות לצרות שלי. ואז אוסיף. אם כך, גם אתה בא מהשמיים. מאיזה כוכב אתה? בו ברגע נצנץ לי זיק אור בתעלומת הופעתו, ושאלתי אותו מיד. כלומר, אתה בא מכוכב אחר? אבל הוא לא ענה לי. הוא הביט על המטוס שלי ונד קלות בראשו. בעצם הדבר הזה לא ייתכן שבא בו מרחוק. והוא שקע בהירורים שנמשכו שעה ארוכה. אחר כך הוציא מכיסו את הכבשה שלי ובחן את אוצרו מקרוב. אתם בוודאי מתארים לכם איזו סקרנות עורר בי הרמז הזה. שגילה לי בעניין הכוכבים האחרים. ניסיתי אפוא להציל מפיו עוד פרטים. מאין אתה, ילדון חביב? איפה זה אצלך? לאן אתה רוצה לקחת את הכבשה שלי? הוא השתתק רגע וירר, וענה. מה שטוב בטבעה שנתת לי, שבלילה היא תשמש לבית. נכון, ואם תהיה אלה טוב, אתן לך גם חבל לקשור אותה במשך היום, וגם יתד. ההצעה הזאת זיעזעה כנראה את הנסיך הקטן. לקשור אותה? איזה רעיון משונה. אבל אם לא תקשור אותה, היא תלך לאן שתרצה, וטובת. ידידי פרץ שוב בצחוק. תלך? לאן היא תלך? לאן שהוא? ישר, למשל. ואז הרצין הנסיך הקטן ואמר, שתלך, לא יקרה כלום. הכל כל כך קטן אצלי. ואוסיף קצת בעצב אולי, אי אפשר ללכת רחוק. ישר. אני